מתאפשר, ואנחנו רגילים למדוד את שוק הנדלן לפי השאלה הבסיסית של האם המחיר עולה או יורד. הערב אנחנו רוצים להראות את הנתון שמאחורי השאלה הזו. כמה בעלי דירות מוכנים היום לרדת במחיר יותר מאשר בעבר? והתשובה היא הרבה יותר. אתר יד 2 בדק את הנתון הזה בערים המרכזיות, ואלה התוצאות. בפתח תקווה היום 27% מוכנים להוריד את המחיר המבוקש כדי לסגור עסקה. ב-2016 רק 17% הורידו מחירים. בראשון לציון 26% מבינים היום שהם חייבים לרדת. ב-2016 רק 17% ירדו במחיר. בבאר שבע היום 30% לעומת 19% ב-2016. בנתניה 27% היום לעומת 14% אז, כמעט פי שניים. גם באשדוד 23% לעומת 12%, כמעט הכפלה במספר בעלי הדירות שיורדים במחיר המבוקש. בתל אביב ורמת גן לא ניפול מהכיסא, השינוי הכי פחות דרמטי. בתל אביב היום 18% מוכנים לרדת לעומת 14% לפני שנתיים, וברמת גן 22% היום לעומת 18% אז. שיעור הירידה לא ירד באופן משמעותי. בממוצע ארצי בעלי הדירות מסכימים היום לרדת במחיר ב-4.5%. כלומר, על דירה של 1.5 מיליון שקלים, אנחנו מדברים על ירידה של 67,500 שקלים, על דירה של 2 מיליון שקלים, הירידה היא של כ-90,000 שקלים. אז לפני שנתיים שיעור הירידה היה דומה, אבל היום יש פשוט הרבה יותר אנשים שמבינים שבלי הירידה הזו הם לא יסגרו עסקה. עמליה, תודה רבה לך.